כאן בלוקינג ואנחנו בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק בעונה החדשה בפורטנייט, בבטל רויאל החדש. אבל אמרנו ככה, אני ולני, לפני שמתחילים לשחק צריך להתחמם. אז לני, תגיד שלום. הלו. כן, סידרנו את בעיית השם שהייתה לנו בסרטוני הרובלוקס, גם סידרנו זה, לא לדאוג. וכן, אנחנו גם נמשיך לעשות עוד משחקי מה שהפחידו את שתינו. כן. יאללה. אז עכשיו אנחנו רק נתחמם. אוי. עכשיו אנחנו רק נתחמם וזהו. ואז פשוט... ואז נתחיל באמת בעניין הסרטון, שזה לנסות את הבטל רויאל. שנייה, לא אתה לי טוב, מה, אני מת, כתוב קינג. אומייגאד, לא. לא. מה זה? שיט, זה קרס לי רגע. מראות שיש כזה מרווח, אז אני מרגיש כאילו יש עליי איזה 1000 אנשים. נכון. זה מה שאני אעשה. בוא נעשה יותר מדי מרווח. ואז זה יותר קל לעשות סטיבול. איך התחמקת לנו? לא יודע, לא ספקתי עכשיו דמג' אחד. לא קצרים. גם אני לא ספקתי ממך אחי, אתה סתם יורה? לא, זה יורה לי לבד. אני לא יודע למה. לפעמים שאני בונה זה יורד לבד. אף לא ידעתי שזה האדיט שלי גם נו, כזה, זה לבד, כזה. מנסה לקחת את האדיט. תקשיבו חברים, אני אומר לכם, הוא הולך כסחתי. לשבוע שהוא הולך כסחתי. הוא פסיכי. 300, עוד בת 400 לבלים החרשן הזה. ימלא. חברים, תקשיבו. לני, מה, לספר להם על השארת מיינקראפט? כן. תקשיבו, נכון בסרטון מיינקראפט אמרנו שאנחנו עושים שרת מיינקראפט שיהיה פתוח לשעות מוגבלות. אז איך להגיד את זה? שכחתי להגיד את זה בערוץ, שאנחנו בלייבים העלינו פעם, כאילו אנחנו מעלים לייבים לטיקטוק. עכשיו נחסם לי כאילו הגישה של הלייבים, ואני לא יודע מתי אני אחזיר. כן, אבל אני לא יודע מתי הגישה שלי תחזור ללייבים בטיקטוק, כי שם בעצם מישהו הרסם את השרת. ואז אני בעצם קניתי קרדיטים לאקסטרטון ויצרתי שרת שלא נסגר. אבל כמובן שאם הוא יפוצץ אני אשאיר אותו תמיד פתוח, כי אנשים שבאקסטרטון מבינים אותי. שמע, בוא נעשה עד 5 וזהו. מיאל. כן, הייתי דקה על השטק. עד 5 2 יאללה. יאללה, עד 5. כן, אחי, מה אתה עושה למטה? אני לא יודע מה שכן. שאני לא יודע מה שכן. וחברים, אם אתם רוצים, אנחנו נעשה גם, אם נחזור לי הלייבים בטיקטוק, אני אשים לכם את הערוץ בטיקטוק בתיאור, אבל אם יחזור לי הגישה ללייבים, או שאני אחזיר אותה דרך ערעור, אז אני אתחיל לעלות לייבים, וגם נעשה שרתים פרטיים בפורטנייט. אני דווקא מאוד ארצה. וגם אם נגיע ל1000 עוקבים או בטיקטוק או ביוטיוב, אני גם יכול לעשות קוד בחנות בפורטנייט. בבקשה, תתמכו בי, זה יעזור המון. אחי, שמע שאני מקפקף אותך, ואף פעם לא קפקפתי אותך ככה. וואלה, כן. טוב, אני עובר לברזלים. לא, אני יודע מה? קח את נים, אני אציב. אחי, מה, אני משחק לך לציב שאתה זה יותר ממני. אחי, אתה באמת אומר שזה לי זה לא משנה. לי זה כן דווקא. עברתי לאבנים. שמתי לב, זה היה בטח בטעות, אחי, זה היה פה... לא, איך זה בטעות, אחי? לא רוצה להיות יותר על ברזלים, אני לא רוצה שזה חולק. קיצר, אז חברים, אנחנו באמצע תהליכי בנייה של שרת מיינקראפט. מי שרוצה כמובן
אתם נכנסים לשרת, אין OP, כאילו אנחנו לא ניתן לכם לנהל בשרת, אבל כאילו אין לי בעיה להכניס אתכם לשרת, שרת שהוא כרגע על קריאייטיב, בהמשך הוא יהיה על סורווייבל ויהיה בו כבר יותר דברים. אין בו לובי, כי הוא שרת של ג'אווה אדישן, בגלל שהוא מתאים גם לפרוצים וגם למקוריים, אז הוא ג'אווה. ואין בו לובי, אבל מה שכן, בהתחלה שאתם מזדמנים בעולם, יש קומנט בלוק שאתם לוחצים עליו ומשתגרים. בהמשך גם נעשה שלא יהיה אפשר לחצוב את הקומנט בלוק. את הפקודות החשובות האלה נעשה יותר מאוחר, אבל בינתיים אנחנו רק בשרת כרגע אנחנו מתעסקים רק בבניית השרת, אבל בגלל שזה לא סרטון מיינקראפט של בניית השרת, אז אני לא אחפור פה יותר מדי על השרת. בינתיים בואו נתרכז בלהרוג את לני. משהו שלא יקרה. כדי להפחיד אותך, יריות. וואי, למה זה סתם יורד לי? נשבע. וואי, נשבע איזה גרוע לי. 119! 5-0 לי, אחי, מה שזה מביך. טוב, יאללה, אז עכשיו אנחנו נצא באמת לעניין סרטון, אחרי ש... מלא זמן חיכינו. סתם, זה לא היה מלא זמן. אבל יאללה, בואו, אני אעשה קאט כרגע, ואתם כרגע, למה אני אומר כרגע? אני אחזור אליכם ברגע שנהיה בתוך הבטל. חזרנו. חזרנו, עכשיו אנחנו בתוך הבטל. אז עכשיו בעצם אנחנו חזרנו אל הבטל רויאל, ובואו נראה מה חדש בעונה הזאתי. יאללה, תנחת באמצע, המפה לא השתנתה, אני רואה? אתה אומר לא השתנתה, בואו נראה אם באמת לא השתנתה. אני מקווה שבאמת היא לא השתנתה. נראה לי זה בגלל אליפות העולם. אני רק אומר כאילו, פורטנייט לא היו צריכים לשנות כלום במפה שלהם. נראה לי בגלל אליפות העולם, כי יש אנשים כאילו שמתכננים נשיקות בהירים. תקשיבו חברים, אני רק רוצה שתבינו שמלא זמן לא העלינו סרטונים בגלל שהיינו עסוקים בלבנות את השרת. ומי שראה גם את הלייבים שלנו, שאני בטוח שם... די. מה אתה רוקד לי, הפן סרטונה? זה מצנזר, אל תדאג. הוא רקד לי 9 פונדריסן, נולו, רפי, דה. תצנזר גם את זה. הנה, הוא הרגתי עם הכתר, היה לי כתר. נחמדת לו, אחי, הוא אחד הגרועים. הוא אחד הגרועים שאין לך נשקים, אתה רק עם פיסטול והוא פורץ אותך מאחורה עם איזה, נו, AR. הנה הדוש שלו נראה לי. הדוש שלו בכלל הפליסי. אין PC. אבל אין. נו, אחי, לא הרגת אותו בכלל, לגמור. אתה 1 HP. חברים, אתה יודע שאין פול דמג'? אחי! הוא רקד עליי! זה אותו ריקוד שרקדו עליי! תמדוך שהוא רקד עליו? אני מבטיח לך, הוא רקד עליי את זה. טוב, נו, אנחנו נבוא במשחק הבא את משחקנו החדש. מיאל, תגיד, אתה יכול לחתוך דקה את הקטע הזה? מה אתה? איזה? הקטע שעכשיו עשינו, תעשו דקה את הקלטה. לא, למה, אחי? איזה קטע לחתוך? תגיד לי, מתוק. אחי, אתה אומר 3, 4 וחזרנו. וואט דה פאק, מיאל, אתה לא אומר את זה יותר. לא, נראה לך בעריכה אני עושה דברים מגניבים. תקשיבו חברים, אני מקווה שאתם מבינים שהסרטון שאני מקליט, ללי, אני חותך ממנו כמה מהמילים שהיו לנו באמצע הקלטה שהם
לא כזה במקום, ולא צריך להגיד אותם, אתה מבין? אני חותך בלב, שלא תחשוב שאני לא. כמו נגיד בלק. כן, דוגמה אם יוצא לנו דברים בסרטון שלנו. בוא נגיד, יש לנו פשלות בסרטונים, לני? יש לנו פשלות בסרטונים. אז מה, אתה מצפה שאני לא אחתוך את זה? אני חותך. אני עושה כזה בסכין. בסכין. תספר להם שאנחנו תחבורים. לא. לני, אתה שמת לב נו, נכון שאתה נוחת אז רשום לך ספייס בשקוף? נו, זה מוזר, זה לא היה פעם. שינו את זה, ברמה. וואלה, בואנה, אחי. וואי, נשמע פורטנייט מחריש אזניי. נראה לי זה טילטר החדש אחריי. נראה לי האמצע זה הטילטר החדש, מבטיח, נסו עליי איזה 10 אנשים. באמת? כן. אין לי... רק אומר חברים, כרגע אין כלום חדש, אז נראה לי שאנחנו נעבור אחרי זה למוד החדש שיצא במפה, איך לא, קוראים לו? אני שיחקתי וראיתי את מלא נשקים חדשים כאילו, שחזרו. ואפילו נשק אחד הוא ממש... נרוטו, איזה מסכן החיה. פיקקס. נו בדקתי. אני בא, רגע. מי להרוג את נרוטו? בוט. טוב, אני בא להרים אותך, הלאה. אל תגיד לי שחטפת הרגע מישהו. לא, no way שיש עליי בן אדם. אני ממש מצחיק. אחי. אתה רק מתלבט. וואלה. זה אחד הסקינים הנדירים נראה לי. לא יודע, נראה אוג'י. לא כבר, נהיה תחיות עם הכל. אני בא, יאללה. תבנה מהר, תבנה. אחי, מי יפרוץ אותי? אני לא אפרוץ אותך, אחי. כשאתה פאקינג חשוף, מי לא יפרוץ אותך? הרכב שכאן אולי. לוקר. ברחתי ממנו. המשטרה באה, יא דפוק. ברחנו לני, ניצלנו מטעותי. יופי, וואו. מטפים כואב. אחי, יש עלי בן אדם, איזה מסכן. איזה רצתן, ראיתי אותו. אני מה זה לא רוצה לקלל אותו, כי לא בא לי עבודה קשה, אבל... בעריכה, אבל... אחי. מה, אחי, אתה יודע בגנה? הורדתי לו 7 HP מרחוק, אני כזה 2, פתאום אומר. התחיל קרב עכשיו. מה? הוא רק 5. למה נראה לי זה מי שאתה חושב שזה? אני יודע מי זה. אני יכול להגיד את השם שלך, אבל לא נעים לפרסם ככה אנשים, אז... היי? מתחיל באי, נכון מתחיל באי? אני יכול להגיד שכן. אחי, ירקתי אותו. איזה גרוע איזה. בוס עליי, נהיה בוס עליי. לא בא לעזור לך, איך אני... מה, איך אתה, אחי? אתה לא חבר... סבבה, אני בא, יא פחדן, אני בא. אבל אני מקבל את המיתיק שלו. סבבה. נו נכון, כי אתה תלחם בו לבד. מה? עד שאני אבוא, אחי. בעיה שלך, אחי. לא משנה, כבר באתי. איזה בעיה? אחי, בעיה שלך, להגיד לך למה? למה? שוטגן מיתיק. זה יפה. לקחתי תיבה. ניאל, תסתכל רגע על המיתיק שלי. וואו, איזה יופי. תביא לי כדור ליום. מהר. מי שואל אותך? לני, תראה נשק חדש! לא, זה מזהה פה אנשים, זה לא חדש בעונה. זה היה העונה קודמת. באלוהים? אני כל כך לא התקני. וואי, אחי. אתה כאילו, אני מפחד כל הזמן להזריב את השוטגן. נשבע חברים, תקשיבו, עונה קודמת אני לא שיחקתי בבטל. בוא לפה, יא בן 1000, בוא לפה, יא חתיכת אוטיסט, בוא. בוא, יא כלב. בוא, יא קצין בצ'אט. טוב, אני נותן לך את זה רק כדי שלא תעשה לי עבודה יותר קשה בעריכה. תביא את זה, שאני מתחיל לקלל לך דורות אחרות. ביי. בוא דקה, אני רוצה להראות לך משהו, אחי. בוא דקה. בזבזת לי מזה, יא חרא. בזבזת לי מזה. מה אתה מצפה? איך אני לעמוד בזה? איך אומרים? זה הגדול ממני. תגיד, שוט דאפ.
סטופיד. להגיד לך מאיפה הפלצתי למשפט הזה? היו 3 קילים, יהיו... רוצים לדעת מניין האנגלית שלי? מאמבטיה. אוקיי. אנגלית שפה קשה. תקשיב, ללי. אתה יודע מאיפה הפלצתי לך את המשפט הזה, זה היה גדול ממני? מאיפה? זוכר את הילדה שגנבה על יאלי במודד? נו. אז תקשיב, היא מכורה לחשבון, היא מכורה לשיעור חשבון, והמורה אמרה לעשות את עמוד 108 ו-107, והילדה הזאת עשתה גם את 109, ואז המורה שאלה אותה למה עשית? היא אמרה, איך אומרים, זה היה גדול ממני. ואז אני פשוט צוחק עליה כל הזמן. רק תפרסם לי את השם, תפרסם לי את השם, שפאקינג ישימו להציג פייקים. תקשיב, אני רוצה גם להגיד לך משהו. המורה, יש לי מורה קצת סתומה, קצת לא, כאילו, אני לא יכול לדבר את זה לעצום על זה כאן. איזה איים של עכבר יש לי. של עכבר. העכברים האלה בביוב. הם של ספינטר בצווי הנינג'ה. אחלה, מה זה? מה אחי? יש לי איים של ספלינטר בצווי הנינג'ה. אני 7 קילים. יש לי איים של ספלינטר מצווי הנינג'ה. יש לו איים טוב. וואלה, צודק בעצם. עזוב. זה כל המקרה שלו. ידפוק. איך דילגת על הסנייפר מכל הנשקים? שפאקינג יש לי סנייפר, כבר ניסי. באמת? וואו, למה לי אין מוביליטי ולך יש? אתה יודע מה זה מוביליטי בכלל? זה לא נשק שהיה בעונה הקודמת. בחיים לא, אני לא הייתי עדכני כל כך. היי, נוחת עליי מישהו. תעשו אחלה טובות הסופים. הופה. רגע. הופה. וואי, דפקתי למישהו 64, מאז חזרתי. וואו, חשבתי פגעתי בו, אבל לא פגעתי בו, ומה זה התלהבתי? וואו, זה גרוע, איזה איים של עכבר! של ספלינטר בצווי הנינג'ה. וואי! וואו, אחד נוק, וואו. אני הייתי פרוק את המהר שהוא לא יחיה אותו. היידה, הלך להם טים. אחי, אני 8 קילים, אתה שלוש. רגע, תביא את זה. יואו, מה זה, אני בוולורנט? נשבע, אני בוולורנט. כן, זה למה שרציתי לדבר. אני בוולורנט. כולי בוולורנט עם בליות. מה? בוא, צריך להישאר כזה, זה 50 שניות נראה לי. מה זה? אתה פותח דברים, בוא, זה לוקח אותנו לאנשהו. מה זה החרא הזה? What the fuck? קיבלתי נשק ולורנט. נשק זה... איזה זבל! אוקיי, לני, אנחנו מוכנים לקרב. חברים, אולי יהיה פה ווין. אני רואה את הבוטי. אני בוולורנט! אני נשבע שאני בוולורנט. נשבע, גם אני עושה כזה... וואו, אני בוולורנט, מבטיח. לני מבטיח שאני בוולורנט. אחי, איזה פשוט שלא פתחתי, גם אני את ה-OBS, אחי, היית רואה את זה, יש לי. מה זה? קיבלתי מקל שמעלה לי חיים. כן, אני מכיר את זה, וגם זה נשק חדש. נשמע, אני בוולורנט, חברי. מיל, תבטיח שאתה לא גונב.
מה? למה שאני אגנוב לך את הלוט עם הנשקים שיש לי, אחי? תני להסתכל. וואט דה פאק. אחי, חתיכת לוט. מה, תעשי את הלוט פסיכי. זה פשוט עושה לי את הסדר לוט שאני אוהב. אחי, איזה לוט פסיכי. וואו, נשמע. לילי, יש לך כדורים ל-SMG? אחוז לקלוקי, בוא תראה. אני צריך טונה, אני ב-SMG הכי טוב במשחק. גם לי יש אותו. יש עליי מישהו. יש פה. אני מרסס טוב. אני אין סוף HP, אחי. אבל די, מה זה החרא הזה? קפצתי פשוט מהשמיים והרגתי אותו. יש לי את הדבר שמפתיע אותי. פשוט קפצתי מהשמיים והרגתי אותו, נשבע. מה אמרת? איזה כפפות שלה? קח, תחיה. אני מחיה. לא, אני מחיה אותך. החייתי אותך. תעזור לי. עזרתי לך. יש לי את הכפפות שלה. דניאל, בוא תיקח את הסנייפר הזה בכוונה. בחזרה. איזה? עניתי. דניאל, תסתכל מה הצגתי. ללי, אולי נלך. הצגתי את אחי, מה זה? עשית קיפאון עולמי. אחי, שמתי את הכפפות. רק אני עושה המשחק שלי בתקיעות קצת. איזה לוט שמור, ללי, אנחנו לא מפסידים בחיים. בינתיים אני סוחב, אחי, אני 9 קילים. מה אתה רוצה? תראה את הלוט שלך, גאון. זה גמור, למה לא פתחתי גם הופה, השתקעתי לו אחד. מי אכל פאקס לראש? מי? שמת לב גם שאולי היה נוח? תביא את הכסף שלך. לקחתי כזה חדש. טוב, יאללה. יאללה, אנחנו נגד הוא האחרון. לא, ללי, אל תשתמש בזה. לא, היה לי איזה חובה, הייתי צריך לאלבנדרים כל... אנחנו לא צריכים צ'ק אפילו. יש לי גם 60 במקל. יש לי גם במקל 60. ללי, קח את זה. טיימר אקספט. אתה יודע מה זה אומר? מה זה אומר? ללי, עוד מקל כזה. בוא'נה, נראה לי כל המפה מפוצצת בחרא הזה. אתה לא תרוג את הממכר אף פעם לא שיחקתי איתו. כמה יש לזה? ללי, בוא, יש פה מקל משודרג. כמה? יואו, 150 אחי, זה טוב לנו. לי יש 300. בוא'נה, ללי, תקשיב. ללי, נכון, הפיסטולים האלה, אני מרגיש כאילו אני בוולורנט. אין לי מושג למה ארון כזה גדול ב4 אנשים. תסתכל דקה על המפה. תראה. איך הסתגרת? זה דאבל ג'אמפ. נכון. אבל נכון, לא, אבל אפשר גם להשתגר את... שמה, ראיתי אותם. זה מעבר ללי, קליק ימיני איפה שאתה מכוון, זה עושה לך סוג של שיגור. וואי, לא שמתי אוויר. מת. יאללה. מי יצאתי לאוטו? ג'י, חברים יקרים. ג'י. על זה אנחנו מדברים. חברים. מי לרקוד? יאללה, לרקוד. חברים, מקווה שנהנתם. זה היה כל היום. וואו, פשוט עונה מטורפת. כמה נשקים חדשים שיש. ויאללה, נתראה בסרטון הבא.